אהלן, שמי נילי ג'זרה, אני מגיעה ממשפחה מעורבת. אבא שלי מוסלמי ואמא שלי יהודייה. שניהם גרים כבר 45 שנה בירושלים באותו מקום. מקיימים אורח חיים משותף, בין אם זה אהבה שעד היום נשארת. כנגד כל הסיכויים הם מצליחים לשים הרבה מרפקים ולא לתת לאף אחד להפריע בדרך שלהם, במהות שלהם, במי שהם. הם הכירו במפעל לחיתולי בד. אבא שלי היה שם מנהל את המקום, ואמא שלי נכנסה כעובדת חדשה. ואבא שלי מציין שמהרגע שהיא נכנסה למפעל הוא ידע שזו אשתו. אחרי חיזור של שנה ולהבין איך בכלל אפשר לקיים את הדבר הזה, שהם הבינו שהם מגיעים בעצם מאותה ילדות, שהם היו צריכים לגדל את עצמם, והחלום הכי גדול שלהם היה להקים משפחה. והם קיימו את זה והם מקיימים את זה עד היום. אני זוכרת שהלכתי לגן, כמו כל יום סטנדרטי, ואני נכנסת לגן. אחד הילדים בא ואומר לי, את ערבייה מסריחה. ואני לא הבנתי את המשמעות בכלל שלי, כאילו, מה זאת אומרת אני ערבייה מסריחה? חזרתי הביתה, ואני רגע באה להורים שלי, ואני אומרת, היום קראו לי ערבייה מסריחה. אני לא אשכח שבאותו רגע, אבא שלי פשוט לקח אותי למטבח יחד עם אמא שלי. התחילו להסביר לי מה זה הדתות, מה זה אומר שכל אחד מאמין, ושאנחנו לא שונים, שאבא שלי ואמא שלי מאמינים באותו אלוהים, רק בדרך שונה. אני זוכרת שבאותו רגע הבנתי כמה אני נמצאת בנקודה מיוחדת, גם בדיעבד היום, שיש לי הורים שיש להם סבלנות רגע להסביר את המצב שאנחנו נמצאים בו עם המון חיבוק.